שלום לכולם. אני אציג את עצמי כי הואיל וזה פעם ראשונה שאני כאן. שמי בן ציון קליבנסקי, כמו שכתוב כאן, ואני במקצועי בכלל מהנדס אלקטרוניקה, בעל שני תארים באוניברסיטת תל אביב, ועסקתי במקצוע הזה בזמן שירותי בצבא הרבה שנים, ופיתחתי פרויקטים עתירי טכנולוגיה, ובקריירה השנייה שלי אני עוסק בהיסטוריה של עם ישראל, בדגש על היסטוריה של יהדות מזרח אירופה, ויותר מדויק, היסטוריה של יהדות ליטא, שאליה אני משתייך, ונולדתי בווילנה בירת ליטא. אני כותב חוקר, כותב מפרסם מאמרים, ספרים. הספר הראשון שלי היה קיצור חלמיש על הישיבות הליטאיות במזרח אירופה בין שתי מלחמות העולם. הוצאתי אותו בהוצאת מרכז זמן שזר של ההיסטוריונים הישראלים. ספר אחר כתבתי על תור הזהב של הישיבות הליטאיות באנגלית בהוצאת אוניברסיטת אינדיאנה, והספר האחרון הוא בכלל, יש לי אותו פה, הוא ממש חם מהתנור מעבר לסוף, אני גאה בו, סיפורה של מנהלת בית היתומות בקובנה שצעדה עם תלמידותיה אל המוות. כן, מדובר כאן בסוף על השואה בגטו קובנה, וכן, הוא חם מהתנור, אז אני ככה מזכיר אותו. זהו, עד כאן על המרצה, ועכשיו על ההרצאה עצמה. אפשר לראות משפחות חדשות בגטו אנשים בטלז, ואני חושב שנכון להגיד כמה מילים על טלז. האמת היא שכאשר הכנתי את ההרצאה, ראיתי שזה לוקח לי 20 דקות בשביל להרצות על קצה המזלג מהי טלז, אבל אין לנו הזמן הזה. אז מה שאנחנו נעשה, אני אגיד בכמה מילים על קצה הציפורן מהי טלז. טלז שוכנת בצפון מערב ליטא, אפשר לראות כאן את התמונה, אולי נראה גם תמונה ישנה יותר. זה משנות ה-20 וה-30. מה שבולט כאן זה האגם, אגם מסטיס, ואנחנו עוד נזכיר אותו במרוצת ההרצאה. היישוב היהודי התרקם בטלז בראשית המאה ה-17, זה לא יוצא דופן, כל העיירות או רוב העיירות בליטא נוסדו במאה ה-17. כשאני מדבר על העיירות אני מתכוון השטטלך היהודי מה שנקרא, כי רוב העיירות הוקמו בידי יהודים שהם היו יסוד עירוני בניגוד לליטאים שהיו יסוד חקלאי וגרו בפאתי העיירות באחוזות חקלאיות. לפני מבצע ברברוסה חיו בטלז 2,800 יהודים שהם היו כמחצית האוכלוסייה. מה מתקשר אל טלז? יש הרבה דמויות שמפורסמות, אבל אני חושב שהמפורסמת ביותר שאתם מכירים לפחות, זהו יהודה לב גורדון, יל"ג, כן? יש רחובות על שמו, הוא היה משורר, משכיל, ושוב אפשר לדבר על זה הרבה אבל אין לנו זמן, אז זו אחת הדמויות. הוא שימש מורה בבית הספר הממשלתי היהודי בטלז בין השנים 1865 עד 72, ומשם הוא כתב את כל מיני פמפלטים וכתבות בעיתונים וגם שירים, ככה קצת חדים אפשר להגיד. בתקופת בין המלחמות הקהילה היהודית בטלז הייתה מאורגנת היטב, היו בה ארגונים חברתיים, מפלגות, תנועות נוער, אפילו ארגוני ספורט. אני ככה לשם הקוריוז הבאתי כאן את מכבי, כדורגל מכבי טלז, כן? וכאן אנחנו רואים את בני ובנות הפועל, כן? עם הסימנים על החולצה. אבל כל הסיפור הזה הוא לא היה ייחודי לטלז, כך היה בכל או כמעט בכל העיירות בליטא, מבנה ארגוני כזה בתקופת בין המלחמות. אז מה בכל זאת היה ייחודי לטלז? אלה היו מוסדות החינוך בעיירה. בטלז הייתה אחת הישיבות הנודעות בעולם היהודי, ישיבת טלז. כאן אנחנו יכולים לראות את המבנה שקיים עד היום ושופץ בעת האחרונה. בראש הישיבה עמד הרב של טלז, אברהם יצחק בלוך, היה דמות מרשימה, ואחיו רב זלמן בלוך היה המשגיח המוסרי בישיבה. כשאני אומר מוסרי, אם לא מכירים, זה לא הכוונה אני מוסרי, אתה מוסרי, מלשון מורל באנגלית, אלא הכוונה היא לאתיקה, כלומר לתורת המידות. בתקופת בין המלחמות, כל הישיבות הליטאיות, גם בליטא וגם בליטא הפולנית, מה שנקרא בליטא שבתוך
תוככי גבולות פולין, היו ישיבות מוסר, כלומר עסקו בהם מלבד תלמוד גם בתיקון המידות. כשאני אומר מידות, הכוונה היא כעס, גאווה, כל הדברים האלה, עסקו בזה וניסו לתקן את המידות. אז זה היה גם מאפיין של ישיבת טלז. למדו בה כ-300 תלמידים, זוהי תנועת מחזור מ-1932. כ-20% מתוך הישיבה הזו היו בני חו"ל, בייחוד בני גרמניה הסמוכה, אבל גם מארצות אחרות. גם זה לא היה ייחודי לטלז, היו עוד ישיבות שבהן היו בני חו"ל. לישיבה הייתה גם מכינה, בת 200 תלמידים. סך הכל אנחנו מדברים על 500 תלמידים, שמתוכם כ-400 היו תלמידים שבאו מחוץ לטלז, כלומר הם היו זרים אפשר להגיד, ואם לעשות מהעיירות או מחו"ל כמו שהזכרתי, ובאמת חלק חשוב מפרנסת התושבים היה השכרת דירות, חדרים לבני הישיבה. אז כן, זה היה חיזוק משמעותי, וגם ברור שתוספת של 400 תלמידים ל-2,800 התושבים, 15%, זה עשה רושם רב בעיירה. ואם זה לא מספיק, אז בטלז הייתה גם גימנסיה לבנות. יבנה זה המבנה שלה. יבנה זו הייתה רשת של בתי ספר, גימנסיות דתיות. כשאני אומר דתיות, המושגים הם שונים. אז היה גם דתיים לאומיים וגם חרדים. כן? זה ביחד. זה היה יבנה, וזו הייתה גימנסיה שקמה ב-1920, כאן אפשר לראות את תנועת המחזור, שימו לב, גימנסיון עברי לבנות, דיברו עברית ולמדו בעברית, אבל זה לא היה רק ייחודי לגימנסיה הזו, ועוד 2 כמוה בקובנה ובפוניבז', אלא זה גם היו עוד כ10 גימנסיות של רשת תרבות. תרבות היא רשת ציונית. כן, אז שם בוודאי למדו עברית, גם אמי למדה בגימנסיה תרבות. גם למדו לימודים כלליים? פה בוודאי, גם למדו לימודים כלליים, כן. רק שהיה חיזוק יותר של המקצועות הדתיים, ההלכה למדו, אבל נבחנו בבחינות בגרות של הממשלה, לכן הם היו חייבים בכל, חבל שלא הבאתי לכם את הרשימה של המקצועות לבגרות, יש לי גם. ושם אפשר לראות שזה משהו של, אני מניח שתיכון הראל גם כן זה אותם מקצועות, אולי אפילו יותר היה אז. אז כן, אז זה היה אחד המוסדות החינוכיים, ועוד מוסד חינוכי שהיה ייחודי לטלז, זה סמינר למורים ולמורות, סמינר גם דתי של יבנה, וזה היה ייחודי לטלז, כי בכל ליטא לא היה שום סמינר למורים ומורות, משרד החינוך משום מה לא הרשה, ולכן אפשר לומר שטלז הייתה באמת ייחודית במוסדות שלה, במוסדות החינוך, ולא פלא שהאווירה הכללית בטלז הייתה דתית יותר מאשר בעיירות האחרות בליטא, כי התלמידים והתלמידות הם השפיעו על האווירה הכללית, ולמשל לא היה חילול שבת בפרהסיה. זה לא שלא היו חילונים, בוודאי שהיו, ראיתם גם את הכדורגל, הפועל ומכבי, אבל בכל זאת בפרהסיה שמרו כולם על המסורת. עד כאן אני חושב שפחות או יותר הרקע, ב-15 ביוני 1940 הסובייטים משתלטים על ליטא, לא הייתה מלחמה, לא היה צריך, לא היה הצבא הליטאי עלוב מאוד, והסובייטים פשוט נכנסים, עוברים עם הטנקים דרך ליטא ומגיעים עד הגבול הגרמני, ובזאת הסתיימה ההשתלטות שלהם. הגימנסיה לבנות נסגרה, הבנות נדרשו לעבור לגימנסיה הליטאית, שבעצמה עברה סובייטיזציה, כמו שאתם יכולים לדמיין לעצמכם, והם הוכרחו ללמוד שם. כמובן שגם הסמינר נסגר, גם בנייני הישיבה הופקעו, גם של הישיבה וגם של המכינה הופקעו מידי המוסד עצמו, וכעבור זמן מסוים הישיבה התחלקה ל5 קבוצות בתוך העיירות שמסביב לטלז, שם הם למדו, המורים וגם ראשי הישיבה הם עברו בין העיירות, לימדו את התלמידים וגם חיזקו את רוחם, כי בכל זאת זה לא היה כל כך נעים לחיות בתקופה הסובייטית, וגם אני חייתי בתקופה הסובייטית, אז אני יכול להעיד שזה לא כל כך נעים.
מה אתה מתכוון? אני נולדתי בווילנה, אז חייתי שם, זה היה אליטה סובייטית. כן. זהו, אז הלימודים התנהלו בישיבה, בחמש הקבוצות האלה, התנהלו כך בצורה כזו חצי מוסתרת עד מבצע ברברוסה. ועכשיו אני מגיע למבצע ברברוסה, כולם יודעים, 22 ביוני 1941, מתחילה הפלישה של הגרמנים לברית המועצות, ותחילה הם מתחילים בליטא. כרוז מודיע ברמקול לסגור את הדלת. פשוט תזיז את זה. רמקולים מודיעים על פרוץ המלחמה, לא היה צריך להודיע כי כבר ראו את המטוסים הגרמניים בשמיים, וכמובן שהיהודים הופתעו, אבל לא רק היהודים, גם הגויים, אבל מי שעוד הופתע, זה היה חיל המצב הרוסי שהיה בטלס, כן, היה מחדל, גם שם היה מחדל, המודיעין הסובייטי לא זיהה שהגרמנים עומדים לפרוץ, ולכן גם הצבא לא היה מוכן לאירוע הזה. התחילה אנדרלמוסיה בעיירה, משפחות של אנשי הצבא עולות על מסעיות, על רכבים, או נוסעות לתחנת הרכבת כדי להתפנות מזרחה לכיוון רוסיה. וכמובן שהתחבורה הציבורית היא נלקחה לצורך העניין הזה, והמקומיים לא יכלו להשתמש בה. הצבא הסובייטי הנסוג, כיוון שהוא לא היה מוכן, לא היו בידיו כלים, לא מסעיות ולא רכבים, כדי להעביר את כל הציוד הרב שהם הכניסו לטלס בשנה שהם שלטו בה, ולכן הצבא החליט שהוא משמיד את מה שהוא לא יכול לקחת עמו, בייחוד נשק תחמושת, והוא העלה באש את כל מרכזי התחמושת, ובהם היה גם מרכז בבית הכנסת הלבן, הוא נקרא לבן כי הוא לבן, ובצבע לבן, הם העלו אותו באש, ועכשיו כל העדויות מספרות שהימים היו חמים מאוד, לוהטים, אין לי מושג מה זה אומר אצלם חם ולוהט, כי אף אחד לא רשם את הטמפרטורות, היום אנחנו יודעים, רואים את התחזית כל יום, אבל העדויות מספרות שהיה חם באותה תקופה, גם בשבועות שלאחר מכן, אתם תראו, אני אזכיר את זה אולי עוד פעמיים, שהיה חם והיה לוהט, אז גם פה היה חם, וזה כמובן לא עזר לשיכוך הלהבה, וזה עבר מבית לבית, אז אם לא היה מספיק תחילת המלחמה, אז גם הייתה שריפה בעיירה, ונשרפו כמה וכמה בתים. מלבד ציוד החליט הצבא הסובייטי גם להתפטר מכוח אדם, והכוונה היא לאסירים ליטאים שהיו אסורים בבית הסוהר העירוני. ומה שהם עשו, הם שלחו יחידת צבא עם אנשי NKGB, והם לקחו 73 אסירים, לקחו אותם ליער שנקרא יער ריין, או בליטאית ריינה, וזה 4 קילומטר דרומית לטלס, ושם הם עינו אותם בעינויים קשים, ואחר מכן תמנו אותם בחפירות באדמה. אני מספר את כל הסיפור הזה כי אנחנו עוד נחזור לזה ונראה איך כל הסיפור שלנו מתקשר לאסירים האלה. הנאצים נכנסו לטלס ביום רביעי, אם המלחמה התחילה יום ראשון, יום רביעי ה-25 ביוני, והם נכנסו בצהריים, התקבלו כמובן בשמחה, בהתלהבות אפילו על ידי המקומיים, לא היהודים, כן, הגויים, ונערות ליטאיות קידמו את פניהם בריקוד ובפרחים, והנאצים התחילו להשתלט על העיירה. יום שישי, יומיים לאחר מכן, נקרא בהיסטוריה של טלס, או בעדויות של טלס, נקרא יום שישי האיום. כבר משעות הבוקר, גרמנים, ליטאים, נכנסים לבתים שבהם התגוררו יהודים. יהודים התגוררו ביחד עם הגויים, כלומר יכול היה להיות בניין שבו היו גם גויים וגם יהודים. הליטאים ידעו היטב איפה היהודים גרים, אנחנו מדברים כאמור על 2,800 יהודים, כמה מאות של משפחות. הם נכנסים לבתים שלהם, מגרשים אותם מהבתים אל כיכר השוק. יש לי כאן תמונה של כיכר השוק מימים טובים יותר. כן, בדיוק. והם מוציאים אותם החוצה. עכשיו, אם חוסר כוח אדם או בגלל סיבה אחרת, הם לא עשו את זה בבת אחת,
אלא כל הגירוש הזה נמשך לכל אורך יום שישי עד ממש כניסת השבת. עכשיו אני אביא לכם כל מיני, אני אזכיר כל מיני דמויות או משפחות, והסיבה שאני אזכיר דווקא את המשפחות האלה, כי לפחות אחד מבני המשפחה ניצל וכתב זיכרונות או נתן עדויות, וגם יש לנו תמונות של המשפחה כתוצאה מזה. אז נכון, זה קצת לא פייר מה שנקרא כלפי אלה שנרצחו, ורובם נרצחו בלי להשאיר שארית וזכר, אבל לפחות יש לנו כאן עדויות שיכולות לספר את הסיפור, ובזכות זה אני יכול לספר לכם את כל הסיפור, בזכות העדויות, היומנים של אלה שניצלו. המשפחה הראשונה שאני אזכיר אותה היא משפחת ריטוב, הם גרו על ההר בעיירה. אני אזכיר כאן, חוץ מההורים כמובן, יש פה שתי דמויות, אחת זה שרה ריטוב, היא ניצלה, היא כתבה יומן, ואנחנו נצטט מהיומן הזה. אחי חיים ריטוב, הוא לא ניצל, אבל אני אזכיר אותו גם לפחות, כנראה פעמיים. אז בבית המשפחה הזו התפרצו פרטיזנים חמושים, כשאני אומר פרטיזנים, מכאן והלאה, הכוונה היא ליטאים, שקראו לעצמם פרטיזנים לבנים, בניגוד לפרטיזנים האדומים הטובים של הרוסים, אלה קראו לעצמם פרטיזנים לבנים, כי הם הלכו עם שרוך לבן, הם היו חלק ממשטרת העזר העירונית, או לא יודע מה, אפילו המדינית, והם היו רוצחים גדולים, אלה שרצחו את היהודים, אלה היו הפרטיזנים בדרך כלל, ומכאן והלאה, כשאני אגיד פרטיזנים, תדעו, זה מדובר על ליטאים, פרטיזנים לבנים. כן, אז הם התפרצו בצעקות אל בית המשפחה, והוציאו אותם משם, המשפחה בקושי הצליחה לצאת עם איזה פרוסת לחם או משהו כזה, כל אחד בידיו, וככה הם יצאו לכיוון כיכר השוק. בבית הרב, אחר הצהריים, השולחן כבר היה מוכן לשבת, כן, שולחן שבת, ואז התפרץ גרמני דווקא, ובצווחות ובצרחות, פיריות, כמו שאתם מכירים בסרטים, איך שהם צופחים, אז ציוו על כולם לצאת החוצה, ובלי לקחת דבר. וכך כולם נעמדים ומתחילים, נעמדים בשורות, ונדחקים אל כיכר השוק. ולפתע נשמעת פקודה של הגרמני לצעוד, וכולם צועדים לעבר האגם מסטיס, זה האגם הזה שהראיתי אותו בהתחלה, ושם בערב שבת כל הקהילה כבר מכונסת. מסביב גרמנים חמושים עם כלי ירייה, כן. וגרמני מבוגר יוצא החוצה מתוך הגרמנים, שואל מי כרגע יודע גרמנית, הרב אומר לו אני יודע, ואז הוא מודיע לו את הפקודה, אנא תודיע את הפקודה הבאה לקהל, הואיל והיהודים ירו על הצבא הגרמני, לכן כל הצעירים יעמדו בצד ואנחנו נבדוק אם יש להם נשק. זו הייתה תואנה ידועה של הגרמנים וגם של הליטאים, שהיהודים ירו ולכן צריך להתנקם בהם. כן, אז הרב מסר את דבר הגרמני לציבור, ולאחר שהוא מסר את הפקודה, הוא אמר להם שהקהילה בסכנה גדולה, הוא כבר הריח שהעסק לא הולך לכיוון טוב, והוא קרא לכל אחד ואחד לקבל עליו את עיקרי הדת, וכולם מרימים את הידיים ואומרים אנחנו מקבלים עלינו, וכך מחכים, עד שכבר יורד הערב, החשיכה, ואז לפתע יוצא הגרמני, וקורא לרב ואומר לו שהאנשים והילדים יכולים לחזור הביתה, גם אנשים מבוגרים מעל גיל 70, גברים מעל גיל 70, וכל השאר, כל שאר הגברים נשארים כאן. טוב, אנשים מתחילות לחזור, הרבנית שבה עם הילדים שלה, מוצאים את השולחן השבת, עושים קידוש וקצת תואמים לצאת ידי חובה. גברת אחת בשם שושנה הורביץ, צעירה שהייתה לה בת קטנה, היא גם חוזרת משם, הבעלה נשאר במקום, היא חוזרת עם עוד כמה נשים ונכנסות לתוך אחד הבתים, פשוט יש חשיכה גמורה, אני לא יודע, לא היו כנראה מנורות בחוץ, בכל אופן היה חשוך לגמרי, נכנסות לתוך אחת הדירות. משפחת ריטוב שחוזרת לביתה, היא מוצאת לפתע שיש שם שני גברים ואישה חמושים, והם שם נוברים. הליטאים מתחילים לצעוק עליהם שהם ברחו, הנה ברחתם מהאגם, ואז מסבירים להם שהם שוחררו,
האישה והגבר, שאגב היה מורה בבית ספר יסודי, הם עוזבים את הדירה. הליטאי השני לוקח לו קצת זמן לעזוב, והוא מסביר, אמרו לנו, הוא בא בטענה, אמרו לנו שיהרגו את כל היהודים באגם. אז אנחנו באנו לקחת, מגיע לנו, לא? והוא גם יוצא, המשפחה נכנסת לחדרים, מוצא שם אנדרלמוסיה גמורה, וכמובן שדברי הערך נעלמו ונלקחו. לא נעלמו, פשוט נלקחו. בלילה רבות מהנשים לא יכלו לישון, בבית הרב שכבו על הרצפה וחיכו לבוקר, בבית משפחת ריטוב עם הבגדים שכבו על המיטות. שושנה הורביץ שהזכרתי אותה, האם הצעירה, שהייתה שם מאוד כמה נשים, עמדה כל הלילה ליד החלון בציפייה שבעלה ישוב. אבל בעלה לא שב, אלא את כל הגברים שהיו ליד האגם, לאחר שקצת, לא יודע אם עינו אותם באותו זמן, אבל זה לא היה סימפטי, לקחו אותם מחוץ לעיירה. מגיע שבת בבוקר, כן, למחרת, והגרמנים מוציאים צו שעל כל הנשים והילדים לקחת חבילות קטנות ולהגיע לכיכר השוק, בדיוק כמו שהם הגיעו יום קודם לכן. בני משפחת ריטוב שהתגוררו כאמור על ההר, על אחד הערים שם בטלס, הם לא ידעו מהפקודה הזו, אבל הם התחילו להכין ציוד, אמרו כנראה שהמצב לא מי יודע מה טוב, ואז נכנס לבית שלהם אח של שכנה, גוי, והוא מספר להם את המצב, שאת כל היהודים ירגזו ביער ריין, כן, איפה שאגב נרצחו האסירים, כן, זה הזכרתי את היער קודם, כל היהודים ירוגזו שם, ולכן כדאי להם ללכת כבר לשם, הוא עצמו יהיה מפקד המחנה, שמו בנדיקטס פלטקיס, והוא ישמור עליהם. אבל המשפחה אומרת, אנחנו מפחדים ללכת לבד, כי אולי יבולה לנו, אנחנו רוצים ללכת עם כל היהודים, ובאמת כעבור חצי שעה מתפרצים כל מיני חמושים לבית שלהם, והם מוציאים אותם, הם בקושי מספיקים לקחת איזה חבילות קטנות, וקדימה לכיכר השוק. עוד משפחה שאני אזכיר אותה, זו משפחת פלס, הם היו סוחרים של תבואה, היה להם משק, ליד הבית שלהם היה משק עם מורווה, עם סוסים, וכמובן אסם תבואה, וזה, אני חושב שזה אבי המשפחה, גדליה פלס, כאן קצת קשה לראות את הדמויות, אבל כמובן שרק אנשים נשארו בבית, נכנס שם ליטאי, מתפרץ פנימה ואומר לכולם לעזוב ומיד להגיע לכיכר השוק, ואחת מהבנות, חנה, יש לי גם התמונה שלה, היא כתבה עדות, היא לא כתבה, היא נתנה עדות, ולכן אנחנו מכירים אותה ואת הסיפור, והיא אומרת לליטאי שיש להם עגלות, עגלה עם סוס, הם רוצים להגיע עם העגלה לכיכר, בהתחלה הוא מתנגד ולא נותן, אבל אחרי זה הוא משתכנע ממנה, ואפילו עוזר לה לרתום את הסוס לעגלה, והם יוצאים עם העגלה לכיכר השוק. ומשם מהכיכר, כל הקבוצה הזו של האנשים והילדים, מתחילים ללכת ברגל, 4 בשורה עם החבילות על הכתף. צבי בריק, בריק זו הייתה משפחת בריק, צבי בריק זה הקטנצ'יק הימני, כן? זו אמא שלו לאה, וזה צבי בריק. והוא הסתכל אחורה, הם היו מקדימה, כן, כמעט בראש השורה, הוא מסתכל אחורה, ומה הוא כותב? תראו מה הוא כותב. לא העליתי בדעתי שכל היהודים האלה כבר לעולם לא ישובו חזרה לשם. כך הוא כותב בזיכרונות שלו. החום, כמו שאמרתי, היה כבד, והחום להט מתחת לרגליים, ולא כולם יכלו לעמוד בקצב, והליטאים כל הזמן דרבנו, קדימה, קדימה. היו נשים שהתעלפו, ובכל זאת, כעבור כמה שעות, אנשים והילדים מגיעים סחוטים לגמרי, כלי חסרי אונים, מגיעים לחצר ריין, שהייתה ליד יער. מיד בכניסה ליער ריין, יש חצר ריין. עכשיו, מה הייתה החצר הזו? זה לא חצר כמו שאנחנו מדמיינים, זה חצר של משק, כן? זה כפרית שהיו בה כמה אורוות גדולות, היה בה אסם תבואה והייתה בה רפת. ב-1936 ניתנה החצר הזו במתנה לטנור הליטאי המפורסם, קיפרס פטראוסקס, זהו, שהוא היה ממייסדי
האופרה הליטאית, ובסוגריים אני אגיד, הוא גם נחשב חסיד אומות העולם. כן, אבל זה כרגע לא רלוונטי לענייננו. באותה חצר מציבים הליטאים מחנה שנוהל בידי הליטאים בלבד, והמנהל של המחנה או מפקד המחנה הוא אותו בנדיקטוס, כן, פלטקיס שהזכרתי אותו, שהוא האח של השכנים של ריטוב. כן. אנשים שהגיעו למחנה הם מזהות גברים, וכעבור זמן הם מגלות שאלה הם הגברים שלהם, הגברים של טלז שהיו באגם והובאו לכאן. כמובן שהשמחה היא עצומה, ושושנה הורוביץ שכתבה את זיכרונותיה, אחר כך היא ראתה את בעלה, אז היא כתבה כך: היה זה כמדומני הרגע המאושר ביותר בחיי. כך היא כתבה בראייה אחורה. גדליה פלץ, אבי משפחת פלץ, הוא רואה את העגלה עם הסוס, הוא מאוד מאוד מרוצה שבנות משפחתו הביאו את העגלה הזו, כי משהו מיד עלה לו בראש, שבעגלה הזו הוא יוכל לנסוע לכפריים בסביבה, הוא הכיר את כל הכפריים, כי הוא קנה מהם את התבואה, ויוכל לקנות אצלם דברים בסיסיים, אוכל בסיסי למשפחה שלו וגם למחנה כולו, כמו שאנחנו באמת נראה שקרה. האנשים והילדים הורשו להיכנס אל האורוות. כשאני אומר אורוות, זה כמובן, זה משהו מצחין ולא נעים, כי אף אחד לא נקרא את זה לכבוד הבאים, כן? אפשר לתאר את זה לעצמנו. ובאורוות האלה ישבו כבר הגברים. כבר אחר הצהריים בשבת, נכנסים ליטאים, חמושים למחנה, לוקחים 30 גברים לעבודה, 30 צעירים, בהם היה גם ראש המכינה הישיבתית, הרב אבנר אוקלנסקי. והם יוצאים וחוזרים כעבור כמה שעות, והרב אוקלנסקי נכנס לאורווה, כמו משותק, לא מוציא הגה מהפה שלו, ושרה ריטוב, שהזכרתי, משפחת ריטוב, יש לי כאן תמונה טובה יותר שלה, כן? היא כתבה יומן. לא עדות בדיעבד, לא זיכרונות, יומן. וככה תיארה אותו ביומן, הוא היה מכוסה בדם ומלוכלך כולו, עיניו שוטטו אנה ואנה, הוא נראה היה כאילו נטרפה עליו דעתו. ואי אפשר היה להוציא ממנו שום דבר, הוא רק אמר, אנחנו אבודים. ככה זה מה שהוא אמר. אבל מהגברים האחרים, בכל זאת היו 30 צעירים שם, כן הצליחו להוציא שהסיפור היה שלקחו אותם אל החפירות שבהן הסובייטים קברו את האסירים, 73 האסירים הליטאים. אמרתי לכם שאני אחזור לזה, ולא בטוב כמו שאתם רואות. הם היו צריכים להוציא את הגופות הנרכבות מהקרקע, והם נורו ביום שלישי, ואנחנו מדברים כבר על יום שבת בצהריים, חלפו 4 ימים, הגופות כבר נרכבות, הם היו צריכים בידיים חשופות להוציא אותן, ופה אתם יכולים לראות ככה דוגמית לא הכי נוראית מהתמונות שנשארו של האסירים האלה, הם היו צריכים לנקות אותם, ותוך כדי הטיפול באסירים האלה, היהודים הוכו בכתות הרובים, כן? ובסוף התהליך, אחרי שהם הוציאו את כולם וניקו אותם, אז הם היו גם צריכים, לא עלינו, לנשק את הגופות האלה או ללקק אותם בלשון, פשוט מזוויע, כן? בעקבות גילוי מקום הגופות, הגרמנים מוציאים הודעה שהאסירים הומתו בידי הסובייטים הנסוגים בעינויים קשים, ומהם הסובייטים קומוניסטים יהודים, ולכן צריכים לנקום בהם. ואם זה לא היה מספיק, אז המנהיגות הליטאית ובראשה עמד ההגמון, פה אתם תראו אותו, יוסטינוס סאוגייטיס, שהוא היה גם ראש מפלגת הנוצרים דמוקרטים האנטישמית בסיים הליטאי, בפרלמנט הליטאי. הם מחליטים לנצל את האירוע הזה לתהלוכת ניצחון, והיום הקבורה של הגופות האלה נקבע ליום שלישי. אנחנו כרגע נמצאים בשבת, 1 ביולי. אז גם ביום ראשון הוציאו עוד חבורה של צעירים כדי לטפל בגופות האלה ולשים אותם בארונות קבורה. פה יש לי תמונה של ארונות הקבורה. ושוב חזרו המחזות של הקאות בכתות הרובים ובכל מיני אמצעים אחרים, עד שכל הידיים והרגליים והצדדים של היהודים היו מלאי פצעים, והם חזרו ממש שבורים ורצוצים לאורוות של המחנה.
ביום שני נלקחה שוב קבוצת גברים, והפעם כדי לכרות בורות לארונות האלה, ובבית הקברות הנוצרי, והם עבדו שם כל היממה, ולאחר שהם הכינו אותה, וכמובן גם הם הוכו, אני לא צריך כבר לספר את זה, הגיע כבר יום שלישי, כן, הם עבדו עד יום שלישי בבוקר, ואז זה היום שבו נקבע ליום הקבורה, עושים באמת טקס גדול, מועברות הגופות האלה ברוב עם והדר לבית הקברות, בהשתתפות הכפריים שבסביבה, והגברים היהודים בינתיים היו צריכים להיות קרועי ברך, לכרוע ברך כל זמן הטקס. אגב, אחד מהם היה אותו חיים ריטוב, שהראיתי אותו קודם. אני חושב שיש לי גם התמונה, לא. אגב, זה הקברים, דוגמה לקברים, כן? אני חושב שאין לי, לא, זה לא פה. בקיצור, חיים ריטוב הזה נתן שם איזה, ביקש לנאום בשם היהודים, נתן נאום שגם אנחנו מתנגדים לדברים האלה של העינויים, נתן נאום יפה שאפילו הסביע את רצונם של הליטאים למרבה הפלא. טוב, וכמובן שהגברים הוחזרו לאחר הטקס לאורבות, ובימים הבאים, שכבר כל הצרמוניה סביב זה נגמרה, אז לקחו אותם לעבודות אחרות, אם בקצר קטינים של הצבא, או לניקוי של רחובות טלז, וכמובן גם הם הוכו, ואני לא צריך לחזור על זה. הליטאים לא סיפקו לדרי המחנה לא אוכל ולא מים, וכל אחד היה צריך להסתדר בעצמו, אבל לא נתנו גם לצאת, זה לא היה פשוט כל כך. אז לכן הוקם ועד, שבראשו עמד הרב של טלז, כל דייר במחנה, כל שוכני המחנה נדרשו לשלם מס חבר בסך 50 רובל, ועם הכסף הזה הוועד נסע לטלז וקנה כלים וקנה מצרכים כדי להכין אוכל לתושבי המחנה. מה שכללה ארוחה, זה רק היה בבקרים, 100 גרם לחם שחור, חמה וכמה תפוחי אדמה, זהו. כמובן שזה לא הספיק, ולכן דרי המחנה ניסו לגשת לעיקרים בסביבה, להחליף תמורת כסף, לקבל מזון. אותו גדליה פלץ עם העגלה, יצא עם העגלה, היה נוסע, הוא הכיר את כל הכפריים, כל הפריצים שבסביבה, והיה קונה מהם חמה, חלב וכל מה שגריסים לילדים, שהיה חוזר, לעתים היה חוזר מוכה, הוא היה נעמד ליד העגלה והייתה נוצרת שורה של הרעבים ביותר, כאשר בראש כמובן היו הילדים ראשוני המקבלים. הצפיפות בביתנים הייתה נוראית, קשה מאוד, עד שכמעט היה חסר אוויר לנשימה, ככה מתארים את זה בעדויות. בתוך הצפיפות הזו נשמעו גם צעקות, צווחות של הילדים וגם מריבות, מה לעשות, כשצפוף אז גם רבים. הדסה לוין, שקודם הראיתי אותה, היא כתבה יומן, אגב היומנים בעברית. אז היא כתבה יומן ואחרי זה יצא ספר, והיא כתבה כך: ירד הלילה, התינוקות בוכים, האימהות מתאמצות להרגיעם, אולם הכל הגיען לשווא, הרעב, הקור והזוהמה מציקים לפעוטים מאוד, פועים וגויים בלי הרף. הגברים מוחים נגד בכי התינוקות, מתרעמים על האימהות שאינן יודעות כביכול להלך את הקטנים, כי עליהם להשכים קום, וגם לנוח או להירדם הם נותנים להם, כאילו לא די ששוכבים צפופים ואין מקום לפשוט יד או רגל או להתהפך מצד אל צד. כן, זו שפה עשירה, יפה. אבל אפשר מתוך התיאור הזה להבין שבאמת לא היה מקום לזוז, אז לא פלא שגם רבו מדי פעם. כן, כמובן שבגלל החום, המקומות, כל האורוות היום מאוד זבובים וקינים וקשה היה להיפטר מהם, ואת הכלואים שיש בית שימוש יחיד, אז לכן התור אליו, מובן מאליו, היה גדול. כן. יום ראשון שלאחר השבת השלישית, זה היה כבר 13 ביולי, מגיעים למחנה גרמנים, ליטאים, מודיעים על צו שכל היהודים צריכים לתת את דברי הערך שלהם, כסף, זהב, תכשיטים, כל מה שיש להם, לשים בשקיות, לרשום את השם שלהם, וזה יופקד בבנק הליטאי עד יעבור זעם, מה שיחזור השקט. לכל משפחה הותר להשאיר 1,000 רובל, והיה איום שמי שיתפס עם יותר מזה, אז הוא כמובן יורו בו. היו יהודים שהאמינו להבטחות, אז עוד לא ידעו מה שאנחנו יודעים היום, כן? אז לא פלא שהיו כאלה שהאמינו, והיו כאלה שפקפקו באמיתות הדברים. אחד מהם היה
הרשל לוין, שהיה תלמיד ישיבת טלז, היה לו שעון זהב, הוא ניפץ את השעון הזה, אמר, לליטאים אסור לתת דבר. הוא צדק. היו עוד יהודים כמוהו, שלא האמינו לליטאים, הם לקחו את דברי הערך שלהם, הטמינו באדמה, בכל מיני מקומות, ניסו להטמין סביבת המחנה. לצערנו, הליטאים ראו שהיהודים משהו חופרים באדמה, אחר כמה ימים הם חיפשו ומצאו רכוש רב. רכוש, אני מתכוון, כן, דברי ערך, כסף וכו'. אבל הרוב החליטו בכל זאת להיענות, אם מתוך פחד, בכל זאת זה מפחיד, כן, שמאיימים עליך שאם אתה לא תיתן ותתאפס אז יורו בך, ואם מתוך תקווה שאולי בכל זאת זה יציל אותם. ושרה ריטוב כתבה ביומנה את הדברים הבאים, כן, ממש מאוד מעניין. ואז סבבו היהודים, גם בעברית היא כתבה את זה, ואז סבבו היהודים את המפקדה, החלו לזרום לשם מכל הפינות יהודים עם רכושם בידיהם, המון כסף וזהב ומרגליות טובות. גם אני הייתי שם, וזוכרת אני איך השתוממתי להון הרב שהיה בקרב היהודים. אני עוד אמרתי לך, מה היהודים לבעל ימסרו את הכל? כי ליבי אומר לי שלא צריך למסור להם את הכל, כי מאומה לא נפעול בזה. כלומר, לא נועיל שום דבר אם אנחנו נמסור להם את הרכוש הזה, כן, זה מחשבה של אדם מבוגר, היא הייתה, לא יודע, בת 20 בערך או משהו כזה. ביום שני, זה היה 14 ביולי, למחרת, נכנסים גרמנים, ליטאים, אלפונאים, נכנסים למחנה, וגרמני אחד בלי חולצה, מאוד מוזר, עם חרב בידו, נכנס לאורוות, מוציא את כולם החוצה, ולאחר שבדק שהמקומות ריקים, הוא מחזיר חזרה רק את הנשים והילדים, סוגר את הדלתות, והן יכולות לראות רק מתוך החריצים מה קורה בחוץ. הליטאים היו כולם לבושים מדי אס-אס, ומלבדם היו באמת אנשי אס-אס אמיתיים, מה שנקרא, גרמנים, והם מצווים על הגברים לעמוד בשורה, ואז אחד הגרמנים נושא את דבריו, מתאר להם את סבלות העם הגרמני בעקבות המלחמה, ומי אשם במלחמה הזו? אתם היהודים, ולכן חייבים לנקום בכם. את הכובעים והכיפות של היהודים מעיפים, ואז ניגשים אל אלה שהם זקנים, גוזזים להם את זה באכזריות, חצי זקן, רבע זקן, ולאחר שמסיימים את הפעולה הזו, מעמידים את כולם במעגל, ואומרים להם להתחיל לרוץ לאט לאט בהתחלה, ואחרי זה מוגברת המהירות. בכל שריקה של הגרמני, היהודים היו צריכים ליפול על הקרקע, ומיד לקום. ומי שלא עושה את זה במהירות המספקת, אז הוא חוטף מהמכות אכזריות, בעלות או בהצלפה ממגלבים, מליטאים שעמדו במרכז המעגל הזה. אגב, זה היה נקרא ריקוד השטן, זה לא היה רק בטלז. וכמובן שכולם רצים ונופלים כמו שצריך, היו גם זקנים שלא עמדו בקצב, נפלו, ואלה שרצו היו צריכים לדרוך עליהם ולהמשיך לרוץ, כי אחרת היית חוטף מכות נוראיות ואיומות. והיו גם כמובן הצרחות של הגרמני וההצלפות, זה מילא את חלל האוויר, זה מה ששמעו הנשים שישבו בתוך הביתנים, ומתארת את זה שרה ריטוב, אני חושב שאין טוב ממנה מתאר את זה, מה היא חשה או מה הם חשו שם. הייתה זאת תמונה מחרידה, תמונה נוראה ואיומה. אין בידי לתאר את הרושם האיום אשר עשתה עליי התמונה הזאת. איבדתי כל העדר חזקים וראיתי את קלון העם. ואת ראשי הכיתי בקיר והדמעות שטפו, זרמו נחלים מעלי חיי, ואיתי יחד בחרו כל יתר אנשים שהיו איתי בצריף. חשבתי שליבי יישבר לגמרי. רצתי הנה והנה בתוך הצריף, לא ידעתי מה לעשות. אז זה באמת תיאור ממש כן נוגע ללב של מה שקרה שם, והתחושות שהם חשו. כעבור שעה, כל הריקוד הזה מסתיים, ובריצה הזו נפחו את נשמתם 5 אנשים, 5 גברים. בגמר הריצה הגרמני שוב אוסף את כולם, הוא מודיע, אתם צריכים להיפרד מהמשפחות שלהם, והוא מוסיף, כך הוא אמר להם, מחר כבר לא תראו עוד את השמש, הירח והכוכבים, ואף לא את הנשים והילדים, ולאחר מכן מריצים אותם חזרה אל הביתנים. הם נכנסים לביתנים, כולם עמוקים, חבולים, עם ראשים פתוחים, שיניים שבורות, עם עיניים נפוחות. ומלבד זאת הם היו גם עייפים מאוד מהריצה הזו בת השעה, ושטופי זיעה מדוכלכים מהנפילות על הקרקע.
וכן, אפשר להבין את התחושות. רוב הגברים לא סיפרו למשפחות שלהם על מה שאמר הגרמני, בדבר גורלם הצפוי, ואלה שסיפרו, אמרו, בואו ניקח את זה בערבון מוגבל, בכלל לא בטוח שהאיומים האלה ימומשו. ושוב, אני אומר את זה היום, קל לנו לא להבין אותם, אבל אז מי דמיין לעצמו? מיד בסיום ריקוד השטן, מופיעים בחצר כמה ליטאים, והם מבקשים או אוספים קבוצה של גברים, ודורשים מהם לצאת לעבודה. הם נדרשים לקחת דליים ועטי חפירה, וללכת אחרי הגרמנים והליטאים. הם לוקחים את הצעירים האלה אל תוך היער פנימה, כן, החצר הייתה סמוכה ליער, לוקחים אל תוך היער, שהיה במרחק משהו 100 מטר משם, מתוך המחנה, ושם מציגים להם חפירות טנקים שחפרו הסובייטים, הכינו הסובייטים בזמן שהם היו בטלז, ביער הזה, והיהודים נדרשים לרוקן את המים מתוך החפירות האלה. תשאלו מה עושים מים ביולי, אז בליטא יורדים גשמים גם כל הקיץ. כמובן יש גם שמש, יש גם חום, אבל זה לא מונע מהגשם להופיע מדי כמה ימים, אז היה צריך לרוקן את המים האלה, וחוץ מזה הם נדרשו לחפור בסמוך עוד בור חדש לגמרי. וכעבור זמן נשמעות יריות. כן, ואנשים במחנה מתחילות לבכות, לצעוק מה רע, ואז נכנסים השומרים הליטאים, אומרים, שום דבר, אל תדאגו, זה סתם אימונים, הכל בסדר, אין לכם מה לדאוג. וכתבה שרה ריטוב, ושוב, עם העט השנון שלה, כל יריעה נדמה היה כי פולחת את ליבנו, לא ידענו ולא הבינונו מאין היריות מגיעות. חשבנו, אולי נתקרבו שוב צבאות הרוסים, ואולי נלחמים בגרמנים. ולפעמים חשבנו אחרת, שהפרטיזנים השיכורים רוצים להפחיד אותנו. אבל שממיתים את אנשינו, על זה לא חשבנו. ככה באמת מעידה בעצמה מהתחושות אז. וכמובן, היא לא כתבה את זה באותו רגע, כי היא עוד לא ידעה שממיתים אותם. אבל זה רק נודע כעבור כמה ימים. החופרים נרצחו בקבוצות, שלפני זה הם נאלצו להתפשט עד ללבנים, ולהשאיר את הבגדים שלהם ליד הבורות. באחד בלילה, זה היה כבר תחילת ה-15 ביולי, נכנסו שוב ליטאים חמושים, דורשים 24 גברים, לוקחים אותם, ושוב כעבור שעה, יריות, אבל כבר אף אחד לא שם לב, כי האנשים וכל מה שזה, חושבים זה אימון, זה תרגיל, זה משהו. כל אחד מתרץ את זה לעצמו. ובתחילת הבוקר, שוב, קבוצה ועוד קבוצה ועוד קבוצה, הקבוצה החמישית הייתה בשעה 10 או 11, נכנסים גרמנים וליטאים לביתן או לאורווה של איפה שהרב ומשפחתו, מוציאים משם את הרב, את אחיו משגיח הישיבה, הרב זלמן בלוך, והם נעמדים בראש השיירה ולוקחים אותם שוב לאותו מקום, מעמידים אותם בשורה, איך שזה היה מתבצע, היו מעמידים בשורה, יורים, כולם נופלים לבור, מכסים וכך הלאה. וכאשר הם עמדו בשורה, אז הרב זלמן בלוך, המשגיח המוסרי של הישיבה, הוא קרא לכל הנוכחים ללכת למות על קידוש השם בגאווה ובתשובה לחטאים שעשה העם היהודי במשך הדורות. ואחריו נושא דברים איסקה בלוך, היה בית"רי והיה מראשי הוועד במחנה הזה, והוא פונה לליטאים בליטאית, והוא אומר להם, את דמנו אתם מתיזים על העצים, בדמכם ישטפו את הרצפות כנקמה. כן, הליטאים שהכירו אותו, הם קוראים את הבשר שלו לקרעים, עומד במקום, ואחרי זה יורים בכל, לפני זה, עוד קוראים את הסקנים של האנשים עם הבשר, ואחרי זה יורים בכולם, ואף אחד לא חוזר מהקבוצה הזו. וכך ממשיכים להוציא עוד ועוד קבוצות. בקבוצה האחרונה נמצא גדליה פלס, שהוא היה בעל העגלה, כן, עם הסוס. הם מחולקים לשתי שורות, שורה ראשונה נעמדת. טוב, השורה הראשונה נעמדת ויורים בהם. בשורה הראשונה הזו היה גם הבן של גדליה פלס, פייבל בן ה-17, אבא רואה איך שיורים בבן שלו, אבל אין מה לעשות.
אחד הכדורים כמובן פגע בבן והוא מת במקום, כן, אבל כולם, כל השורה הזו מתו, אבל עוד מעט תראו שלא כולם מתו לגמרי. אגב, לפני שהם מכסים את השורה הזו, השורה הבאה צריכה לכסות אותם באדמה, הליטאים היו יורדים למטה, ועם גרזנים וזה מוצאים את השיני הזהב של האנשים, או חותכים להם את האצבעות כדי להוריד את המגעיל, כן, את הטבעות. הליטאי עולה, ואז השורה הבאה צריכה לכסות כמו שאמרתי, וכאן היו דברים מזעזעים. אתם יודעים מה? נוותר על זה. כן, נוותר, זה כל כך מזעזע שאני לא יכול אפילו לספר את זה. בסופו של הכיסוי של הקבוצה הזו, מגיע התור של השורה האחרונה, שם נמצא גדליה פלס, הם גם נדרשים להוריד את הבגדים שלהם עד הלבנים ולעמוד בשורה, ואז פתאום ניתח מטר חזק ארצה, והליטאים כבר מכירים את המזג האוויר, הם מודיעים ליהודים תתלבשו מהר, אנחנו רצים חזרה, וכך הם חוזרים, ותראו מה כותבת חנה פלס, הבת של גדליה, זו שאז רתמה את הסוס, כן, הייתה חברמנית, היא אומרת, רצה הגורל, היהודים החוזרים יוכלו להשאיר לעולם, אתה יצאת, אז הקבוצה האחרונה פשוט ירד גשם כל כך חזק שהם הוחזרו חזרה. אז הבת כאן, חנה פלץ, מספרת, רצה הגורל שהיהודים החוזרים יוכלו להשאיר לעולם את סיפורי כל הפלצות, את כל הרציחות בעת השמדת יהודי טלס. לביטנים הם לא נכנסו אלא נפלו פנימה. אף אחד מהם לא נראה עוד כבעבר כאנשים, כולם היו אפורים ומטורפים למחצה. כן, אז אילו אולי היו מחזירים את הקבוצה הזו, לא היינו יודעים מה קרה שם. אז נכון, זה מזוויע, זה נורא, אבל צריך לדעת מה היה, כן. למחרת, מוקדם בבוקר, מגיעים הליטאים, לוקחים את החבורה הזו ששוחררה אתמול לפנות ערב, ומחזירים אותם חזרה, וכבר הפעם שומעים את היריות כעבור זמן. הבנות, גם חנה פלס וגם אחותה רחל, היו 3 בנות, 2 ניצלו, הם כתבו את הדברים האלה בזיכרונות, בספר זיכרונות של טלס. הלב נקרע, חשנו כאלה הדקות האחרונות של אבינו, בכינו, אבל אבא החזיק עצמו חזק, הוא רק ציוונו שנשמור על ימינו, אבא עדיין הספיק לומר לנו שאנחנו חייבות לברוח ולהציל את עצמנו, באמת הם ברחו והצילו את עצמם, לא ברגע הזה, אלא אחר כך, ואז לוקחים אותו, נשמעו את היריות, כולם מבינים שהם גם כבר אינם, כן? גם הכפרים הביאו את היהודים שגרו במחנה, היו כאלה שהסתדרו עם כפריים והלכו לעבוד אצלם, הרשו לעשות את זה, ומהכפרים האלה החזירו את היהודים. בין היהודים שחזרו הייתה גם שושנה הורוביץ, האישה הצעירה עם הילדה ועם הבעל שלה, הם חוזרים חזרה, הבעל כבר הבין מה קורה כשמחזירים אותם למחנה, ובאמת הפרידו את הגברים, לקחו אותם ליעד בלתי ידוע שאנחנו יודעים כבר איפה הוא, והעילו את האישה, את הנשים, במקרה הזה שושנה וגם את ביתה, מכניסים לביתנים שבהם כבר לא היו גברים, כי כבר כל הגברים נרצחו. וכמובן שכעבור זמן מסוים שומעים את היריות, וכתבה שושנה בזיכרונות שלה ככה, הבנתי מה זה אומר, והייתה לי רק משאלה אחת, למות. אבל היא ידעה שהיא חייבת לשרוד כי היא צריכה להציל את הבת הקטנה שלה. היו גם גברים ממחנה ריין שנשלחו לאחוזות ממשלתיות רחוקות מאוד לעבוד שם. וגם הם הוחזרו לכאן, הובאו למפקדת המחנה, בהם היה חיים ריטוב, האח של שרה ריטוב, והם נלקחו אל עבר היער. שרה ריטוב היא הייתה אחות שעבדה במרפאה, והמרפאה הייתה בין המחנה ובין היער, כלומר בין המקום הרצח, לכן הייתה קרובה יותר וראתה איך שלוקחים את הגברים האלה, ואחיה היה בין הצועדים, ותראו מה היא כותבת, מדהים. דרך אגב זה אחיה, כן, זה חיים ריטוב, הוא היה בין אלה וזו שרה, כן. והיא כותבת כך ביומן שלה, וראינו איך שקופלצין, זה אחד הגברים, ניסה לברוח בהגיעם ליער, ובו ברגע קיבל מהלומה בראשו עם הרובה, ודם רב נשפך ארצה. והפרטיזנים הרימו צעקותיהם עליהם, והדרך הייתה טבולה בדם. הלכו איתם רק 3 פרטיזנים, והם 35 צעירים לא ניסו להרים יד. נהדרי כוח היו לעומתם. גיבורים היו, ובכל זאת לא ניסו להרים ידיהם למרד. מה היה איתם? אוי לנו שכך הרע לכל העדה שלנו.
כתבתי אגב מאמר שנקרא ההתנגדות הבלתי אפשרית של יהודי ליטא ביהודי העיירות בליטא. ושם ניסיתי להסביר על ציר הזמן את האירועים ולתת נימוק איך יכול להיות שהם לא התנגדו, לא ניסו להרים ידיים. אנחנו מדברים על בחורים שהיו בביתר, היו בשומר הצעיר, אנחנו לא מדברים על אנשים מבוגרים, מדברים על אנשים צעירים, והם לא התנגדו, פרט למקרים בודדים שגם תיארתי במאמר, אם מישהו ירצה אני יכול לשלוח לו. כן, אז זה ממש מצער ככה לקרוא את הדברים האלה, וכמובן שכעבור זמן קצר היא שמעה את היריות, כולם שמעו את היריות שהגברים האחרונים נרצחו. סליחה, כמה נרצחו שם? אין לי המספר המדויק, אבל לדעתי מאות רבות של גברים, מאות רבות. כן, אולי 700, אבל אני לא רוצה... בסדר, אבל סדר גודל. אני זוכר משהו 700, אבל לא מתחייב. לפנות ערב נראו פרטיזנים ליטאים חוזרים עם הבגדים העליונים של אלה שהם פשטו את הבגדים שלהם, חוזרים, זה היו הבגדים הטובים יותר, הם בחרו, הרוצחים. לאחר מכן הגיעה עגלה עם הבגדים הפשוטים שנשארו ליד הבורות, הם הושארו במפקדת המחנה, ואנשים נקראו לזהות את הבגדים האלה ולקחת אותם, כן, ואנשים הכירו, מצאו שם תמונות, מזכרות, כל מיני דברים, אבל על אף כל מה שמצאו, עדיין הייתה איזו תקווה קלושה שאולי הגברים בכל זאת בחיים ונלקחו לאיזה מקום אחר. תמיד אנחנו מקווים שאולי. ושוב, אסור לשפוט אותם, כי הם לא ידעו מה שהולך להיות, מה שקורה ליהדות בכלל. כן, אז הגיע יום שישי, ה-18 ביולי, שזה היה בערך יומיים לאחר הרצח, או יום לאחר הרצח האחרון של הגברים, ושלוש נשים, מתוכם אחת בשם מלכה גיליס, שהיא עוד תופיע לנו בעדויות, והאימא שלה שבע רבינוביץ' מחליטות לגשת אל המקום שממנו נשמעו היריות ביער, על אף סכנת המוות שבגישה הזאת, וביער כ100 מטר מהחצר הן מוצאות 3 בורות זה לצד זה, ועוד בור אחד מרוחק, זה הבור שהכינו אותו לאחר מכן, וליד הבורות התגלו תפילין, טליתות, כובעים וחלקי מוח ודרכונים, מסמכים, תמונות, זיכרונות, מזכרות, כל מה שאתם רק מדמיינים לעצמכם, בגדים זרוקים ואיברי גוף שמהם עלה ריח נוראי. מעל הבור הגדול עדיין רתח ויצא דם, כנראה כתוצאה מהסיד שהליטאים שפכו על המקום, אחרת הייתה מתפשטת מגפה, וכן, אז הם שפכו סיד על זה, וזה הוציא דם החוצה של המתים. מלכה גיליס התעלפה בו במקום, למזלה הייתה שם, המרפאה הייתה קרובה, ודוקטור שפירה שהייתה במרפאה הזו נקראה בדחיפות לבוא, כן, היא העירה אותה, את מלכה, והן חוזרות, 3 אנשים חוזרות למחנה, כולם מתכנסות סביב מלכה גיליס, ומספרת להם מה שהיא ראתה, או מה שהן ראו, וכולם כבר הבינו שאף אחד מהגברים והילדים, הנערים, כבר לא יחזור, ופתחו בבכי, בצעקות נוראיות, וסיכמה שרה ריטוב את כל המהלך הזה. אגב, זה לא הן, כן, אבל זה המקום שבו רצחו. קשה מאוד לראות, אבל ככה לתת איזו מוחשיות בתוך יער, וכאן יש חפירות, וכך כתבה שרה ריטוב. כך רצחו עדה שלמה של יהודים, רבנים מופלגים בתורה, משכילים וכל מיני בעלי מלאכה, כולם בלי הבדל. כך נהרגו כהניה ולווייה של העדה התרזאית, אשר הקימה מתוכה אנשי שם ידועים בכל העולם היהודי. ועתה בן יומיים ניתק הכל, והקץ לכל הבניין הנהדר. אז ככה היא שוב סיכמה את זה במילים ספורות ויפות מאוד. זה היה ביום שישי. ביום שלישי שלאחר מכן מגיעים ליטאים, מודיעים לאנשים, כולם עוברים למחנה אחר, מחנה גירול, או בליטאי גירולי, ועוזבים את המקום הזה. המקום הגירול הזה היה בערך 7-8 קילומטר צפון מזרחית לריין, ואנשים צועדות ברגל, פרט לכאלה שהצליחו לתפוס טרמפ על עגלות של כפריים, והן מגיעות למחנה. מה זה המחנה הזה בכלל? הוא היה מחנה ששימש בעבר הקרוב חיילים רוסים, והיו בו סרקטינים שהיו דמויי
אורוות ארוכות כאלה, זה אחת הקטנים, כן? ביתן ארוך מאוד, דמוי אורווה, והיו בו מיטות קומותיים שעליהם ישנו החיילים. תנאי סניטציה לא היו. אינני יודע, הרוסים אולי לא צריכים את זה, אבל עובדה שלא היו כאן לא שירותים ולא משהו דומה לזה. טוב, הצעדות הגיעו כמובן באפיסת כוחות למחנה גרול, ונדחסו לתוך הביתנים ונשכבו על המיטות קומותיים באפיסת כוחות, ולאחר זמן, אולי יום או אולי עוד באותו יום, הובאו עוד נשים וילדים ממקומות אחרים, וכולם נדחסו לתוך הביתנים האלה, וסך הכל היו במחנה הזה, כאן כן יש לנו מספרים, כמה אלפי נפשות, 2,800, לא זוכר בדיוק את המספר, אבל כמה אלפים. וכמובן שיש לנו כאן סך הכל 6 ביתנים ועוד איזה אסם, אז זה היה צפוף מאוד. מפקדת המחנה הייתה אותה מפקדה שהייתה בריין, שזה היה אותו פלטקיס שהיה מפקד המחנה, והשומרים במחנה הזה היו אותם שומרים שרצחו את הגברים במחנה ריין, וכאן הם גם כן שמרו על המקום. האנשים שכבר ידעו על אובדן הבעלים והילדים היו כבר אדישות, וכן, כבר לא היה להם כוח לכלום, אבל בכל זאת התרגם ועד של נשים כדי להביא אוכל לאלפים האלה שישבו במחנה, והם קנו אוכל בטלס, כמובן ברשות של המפקדה, הביאו אותו, והמזון הזה שהם השיגו וחילקו, הוא כלל 100 גרם לחם עם קפה שחור לארוחת בוקר, וחצי ליטר מרק תפוחי אדמה דלוח, דליל, לארוחת הצהריים. כמובן שזה לא הספיק, ואנשים ניסו להתגנב מחוץ למחנה, כי זה לא היה מגודר, יכלו לצאת, לגשת לעיקר, להחליף איתו מה שנשאר להם, ולקבל אוכל. השומרים הליטאים היו כל הזמן שיכורים, וכל מה שהיה להם בראש זה נערות לאינוס, ובאמת כל ערב היו אירועי אונס של בנות, נשים ואפילו של קטינות. בביתנים עצמם רכשו קינים, וכל האנשים והילדים התמלאו בקינים מציקות, ומלבד זאת סבון בכלל לא היה במחנה, אז לא פלא שבגלל הצפיפות ובגלל תנאי הסניטציה הגרועים, החלו להיות מגפות, מגפת טיפוס, דיזנטריה ועוד כל מיני מחלות ומחלות שונות, ובכל יום מתו עשרות ילדים במחנה, ועד עתה נוצר בית קברות חדש של ילדים יהודים. כ10 ילדים חולים במיוחד הובאו לבית החולים, בית טלז עצמה, בית החולים הממשלתי, הושפזו באותו החדר, אבל הרופאים הליטאים סירבו לטפל בילדים האלה, וגם הצוות הרפואי עצמו לא דאג להם, לא לתרופות או לא לשום דבר, מלבד ארוחה אחת ביום. אז לא פלא שהילדים האלה לאט לאט גבו, אף אחד לא טיפל, הם היו חולים. גם הבן של מלכה גיליס, שהראיתי אותה קודם שהיא הלכה לבור לראות מה קורה והתעלפה שם, הבן ראובן בן 4, הוא היה בין הילדים האלה, ובסוף אוגוסט הוא הפך את נשמתו. כעבור יומיים באה הסבתא שלו, שבה רבינוביץ', שגם היא הלכה עם מלכה לבורות וראתה מה שקורה שם, היא לקחה את הילד הזה וקברה אותו בבית הקברות. הדבר הטרגי הוא שהאימא, מלכה גיליס, הייתה גם באותו בית חולים, הייתה מאושפזת, כי היו לה פתאום פצעים בכל הגוף, אבל בגלל המצב שלה היא לא יכלה ללוות את הבן שלה לקבורה. טרגדיות. הנשים עצמן לא נדרשו לצאת לעבודות, אבל נשים בגיל העבודה הורשו לצאת אם הם מצאו עיקרים שהיו מוכנים לקחת אותן, ובאמת היו לא מעט נשים שיצאו לכפרים, הכפריים לקחו אותם לעבודות, עבודות קשות בדרך כלל. כך התקשרה גם לאה בריק, אתם זוכרים את הילד בן 10, צבי בריק, שהסתכל אחורה ואמר אף אחד לא ישוב חזרה. האמא שלו, לאה בריק, התקשרה עם איזה כפרי, והוא היה מוכן לקחת את כל המשפחה שלה, וגם את משפחת אחותה, שתי המשפחות האלה, הובאו לכפרי הזה, ושם הם חיו ועבדו ונשארו לישון במקום הזה.
עד שאנחנו נראה מתי זה קורה. בתחילה היו אנשים בטוחות שהן נשארות בחיים. נכון, הגברים נרצחו, אבל הליטאים הבטיחו, או הגרמנים, נדמה לי אפילו אמרו, עשינו טעות עם הגרמנים, אתן נשארות בחיים. שוב, ההבטחות הידועות של הגרמנים. אז היו כאלה שהאמינו, או רובן באמת האמינו שהן נשארות בחיים, אבל ליטאים שהגיעו למחנה התחילו להפיץ שמועות שבקרוב יהיה חיסול של הנשים והילדים, ואפילו נקבו בתאריכי הירי, כן? וכמובן שאנשים לא יכלו להתעלם מהשמועות האלה שהלכו וגברו. הגיע יום שישי, סוף אוגוסט, 29 באוגוסט, ובערב מגיעים אל המחנה ליטאים שיכורים כשהם מצוידים בבקבוקי וודקה רבים ובתחמושת. אגב, זה היה סימן, כשמגיעים בבקבוקי וודקה רבים ועם תחמושת, זה סימן לחיסול. גם אנשים מיד הרגישו בזה, והייתה תסיסה, הנה הולכים כנראה לרצוח אותן. פלטקיס, מפקד המחנה, ראה את המהומה, ניצל את זה, אמר לאנשים, או לראשות הוועד, שאם ייתנו כופר, אז הוא יציל את הנשים. כמובן זה היה שקר מוחלט, אבל בינתיים הוא יכול לנצל עוד קצת את היהודים, אז למה לא? ובאמת היהודים נתנו, כן, מה שעוד נשאר להם מהדברי הערך, בכל זאת, מישהו יחביא, פה מטבע, שם מטבע, אז כן, כל זה נתנו, זה לא עזר. מוקדם בשבת בבוקר, זה היה 30 באוגוסט 1941, מופיעים גרמנים, ליטאים, חמושים, והם מסתובבים, הם מקיפים את המחנה, מצווים על כולם לצאת החוצה מהביתנים. ליטאי אומר לכולם, תארזו את כל החפצים שלכם בחבילות, תוציאו את החבילות האלה לרחבה, אנחנו נביא עגלות, ובאמת הגיעו עגלות של כפריים, כדי לאסוף את החפצים האלה, ואנחנו נעביר אותם לגטו שהוקם בטלס, וכולכם תועברו לטלס. היו כאלה שלא האמינו, ולקחו את החבילות שהם הכינו, וזרקו את זה לבוץ שליד, אמרו אין סיכוי שיקחו אותנו. בינתיים הליטאים הורו לצעירות עד גיל 30 לעמוד בצד אחד, ולאחרים או לאחרות לעמוד בצד השני. אחד הליטאים החמושים תפס ילדה בת 15, השם שלה רשה לטייץ, הוא נזכיר אותה, ואמר לה, תעמדי כאן בשורות שמתהוות של הצעירות. היא לא ידעה מה לעשות, האמא שלה עם המשפחה שם, והיא ניצלה רגע שהליטאי לא מסתכל, היא עברה לשם והתייעצה עם אמא, מה לעשות? והאמא חיבקה, נשקה אותה, והיא אמרה לה, לכי ילדתי והצילי את עצמך, ככה היא כתבה אחרי זה בזיכרונות, אולי תישארי בחיים, וכשתצאי לעולם הגדול, תספרי מה עוללו לנו. טוב, אז רשה לטייץ חוזרת בלית ברירה, חוזרת אל השורה, הליטאי רואה אותה או צועק עליה, אבל עבר בשלום. הליטאים לוקחים את כל הקבוצה הזו של הצעירות, לוקחים אותם למפקד למחנה, שם סופרים אותם, ואומרים להם לצעוד, כן, נותנים להם פקודה לצעוד, וכך מתחילות 500 צעירות לנוע עד גיל 30, ובהן גם כמה ילדים, כן, אם זה היו אמהות צעירות עם ילדים, כשהליטאים שומרים עליהן מסביב. מרים בלוך, הבת של הרב, שהיא ניצלה, היא כתבה כך, קשה לי מאוד להעביר את הבכיות והילדות של 500 הילדות הצעירות, שוב, צעירות עד גיל 30, כן, לא ילדות כולן, עד היום מצלצלות באוזניי הבכיות של היתומות הצעירות שנשארו בלא הוריהן. השמש שוב הייתה לוהטת, החום היה גדול, והבחורות נעו קדימה, ולפניהן נעו העגלות, בהתחלה עגלות המרפאה, שבהן היה הצוות של המרפאה, וגם נשים הרות, בהן היו גם שתי הגיסות, רחל, מרים וסרמן, עוד נזכיר את מרים וסרמן בהמשך, שהיו בהיריון, ולכן הן ישבו בעגלות האלה. מאחרי העגלות של המרפאה הובאו עוד כמה עגלות ונעו לפני האנשים. עליהן הושיבו הליטאים כל מיני נשים שהם ראו שיהיה להם קשה להתנהל. אחת מהן הייתה שרה לפרידמן, כי היא הלכה עם בת קטנה, שולמית בת 3. זו שרה לפרידמן, אנחנו נזכיר אותה עוד בהמשך.
הדסה לוין, שכבר הזכרתי אותה קודם, שהיא כתבה יומן, היא גם הייתה בהיריון, והיה לה גם בן קטן, גם אותה הושיב שוטר ליטאי על אחת העגלות, וממרום שבטה היא יכלה לתאר את ההולכות, וכך היא לא כתבה, אז אני לא הבאתי את זה, אז ככה היא כתבה, כולן עייפות והגיעות ומתנהלות בעצלתיים, רגליהם כושלות, רק הפחד מהמוות הוא הסומך ותומך בהן, לבל תיפולנה לבלי קום. בקרב הצועדות היו גם האחיות לבית פלס, כן, אתם זוכרות, אלה עם הסוס והעגלה, הבנות, שהאימן נשארה במחנה. פוגש אותן אחד מהשומרים, זה היה מישהו שעבד אצלם במשק הבית, הוא מכיר אותן, אז הוא שואל, איפה האימא? והן אומרות לו, האימא נשארה שם, אתה יכול להביא אותה? אז הוא עונה להם כבר מאוחר מדי. הן לא הבינו מה הוא התכוון, אנחנו כבר מבינים, כן? ובאמת כעבור זמן קצר נשמעות יריות, הבנות נבהלות, בהתחלה הן חושבות שיורים בהם, אבל כשהן רואות שאף אחד מהם לא נפגעה, אז יש כאלה שהבינו שכנראה יורים על הנשים והילדים שנשארו במחנה, אבל כמו שתראו, הרוב לא הבינו את זה. כן, והמרחק לטיילס מהמחנה גרול היה 12 קילומטרים, היו צריכות ללכת ברגל, אז נכון, העגלות הגיעו כעבור כשעה, הנשים והילדים, מעט הילדים שהיו, הם הגיעו כעבור כמה שעות, כולם שוב עייפים, סחוטים, והליטאים לא אמרו להם לאן הולכים. נכון שבהתחלה אמרו, ייקחו לטיילס, אבל ראו שלא לוקחים את כולם, אז חשבו שלוקחים אותם מאיזה מקום אחר, ופתאום הם מגלות שהן נמצאות בפאתי טיילס, כולן הרי היו בנות טיילס ומכירות את המקום הזה, והן נכנסות לתוך העיירה, וליטאים שהיו שם בסביבה וראו את השיירה הגדולה הזו של ה-500, אז הם הפגינו כלפי השנאה גלויה, כן, סך הכל מה נשאר, 500, גם אליהם ככה מתנהגים. הצועדות האלה הובאו בסוף אל גטו, שהוקם במיוחד בשבילן. כאן אנחנו רואים את הכניסה לגטו, תעשו מאוחר כמובן. הגטו ניצב ברובע המוזנח ביותר של טיילס, שבו גרה דלת העם. היו בו כמה סמטאות, והוא מגיע עד האגם הסטיס, משלושת הצדדים האחרים שלו, הוא גודר בקרשים עבים בגובה של 2 מטר, ומעליהם, כן, היו גם גדר תיל, כדי שחס וחלילה אף אחד לא תוכל לברוח. בתוך הגטו עצמו היו 15 ביתנים מהסוג הזה, אני מניח, וקטנים, נמוכים, מעץ, והם היו חסרי חלונות ודלתות, כי מה שקרה, דלת העם שגרה כאן, ברגע שהיהודים גורשו מטיילס, העירייה העבירה אותם לבתים של היהודים, כמובן שזה היה שדרוג גדול בשבילם, אבל הם לא הסתפקו בכך, הם פרקו כל מה שהיה אפשרי מהביתנים האלה, כולל תאורה, כולל תנורים וחלונות, דלתות, ולקחו את זה איתם לבתים של היהודים, ולכן כשהיהודיות הגיעו, הצעירות היהודיות הגיעו, אז הם מצאו כאן חורבות של בתים, אפשר להגיד. הצעירות החלו לתפוס מקום בבתים האלה. מרים וסרמן, כמו שאמרתי, הגיעה ראשונה, היא הייתה בין האנשים ההרות, כן, וגם האימא שלה הגיעה לאחר מכן, צילה רבינוביץ', גם הסבתא הייתה מרת טלפיס, אין לי מושג איך היא הצליחה להשתחל לתוך החבורה הזו, אבל היו כאן 3 דורות יחד, גם מרת טלפיס וגם האמא צילה רבינוביץ' והבת מרים וסרמן, כולן התיישבו באחד הבתים, שהיו בו 2 חדרים קטנים והחלונות שלו היו שבורים, אבל בכל זאת תפסו איזה מקום, אבל לא לכולן היה ברור מה עליהן לעשות, שצריך לתפוס מקום או לא לתפוס, כי הם חשבו שעוד מעט מגיעות הנשים והילדים מגרול. ומתחילות להגיע עגלות עם החבילות, ולאחר מכן אחד הליטאים אומר שלפנות ערב יבואו כל השאר, יגיעו באמת לפנות ערב, כל הנשים של הגטו, הצעירות יוצאות כדי לקבל את פני הבאות, אבל בסך הכל מגיעה עגלה אחת בלבד, עם 3 בנות, וקשה היה להכיר אותן, ככה העדויות מספרות, ומתוך מעט הדברים שמספרות, הן בקושי מדברות, מבינים שהן הושבו בתוך החדר של הפלטקי של המפקד,
נסגרה שם, סגרו להם את הדלת, ובחוץ הם שמעו צעקות, צווחות ויריות כל הזמן, רק לאחר שנגמרו היריות, הם הושבו על העגלות והוחזרו לטלז. אם תשאלו מה הזכות של השלוש הבנות האלה, אז אני יכול רק לספר שהאימהות של שלוש הבנות האלה, כן, כל אחת בנפרד ממשפחה אחרת, הם פשוט שיחדו את פלטקיס, והוא קיים את ההבטחות שלו, כן, צדיק, קיים את ההבטחה והציל לפחות אותן, את האימהות, רצח את האחיות והאחים, אבל את השלוש בנות הוא הציל. כן, אז טוב, ראו שאין, אף אחד לא מגיע לאחר העגלה הזו, והבינו גם שהמצב הוא לא טוב, והתחילו לחפש מקומות בביתנים עצמם, כבר אין ברירה, אבל בנות משפחת ברקמן, הייתה כאן בת שבע ברקמן, זו הייתה בחירה יותר, זו משפחת ברקמן רק הנשים, זו בת שבע ברקמן, היא כתבה יומן, אנחנו נקריא קצת, וזו האחות של השושנה, והאימא והסבתא, והאחיות והאחים. אז הבנות של משפחת ברקמן, 3 בנות היו, שהגיעו לגטו, והן מחליטות להישאר ליד השער ולחכות לאימא, לסבתא ולאחים והאחיות, ונשארות שם כל הלילה. ובת שבע מספרת שבבוקר, מי מגיע במקום האימא וכולן, מגיעה נערה צעירה בשם מרקה שלימוביץ', משפחת שלימוביץ', כאן יש לי צילום שלה, וזו מרקה שהייתה ג'ינג'ית, והיא מגיעה, נכנסת דרך השער, וכך תיארה אותה בת שבע ברקמן, מגואלת בדם כולה, שערותיה פרועות ועיניים אדומות יוצאות מחוריהן, ונראתה מפחידה ביותר. והיא כנסה לגטו, נפלה על הארץ וקרעה שערות ראשה, בכתה וצעקה, אף אחד איננו, אף אחד לא נשאר בחיים. זה היא כתבה ביומן שלה, בת שבע ברקמן. אז כן, כאשר שמעו את הדברים האלה, כבר הבינו שהמצב הוא רע מאוד ואף אחד לא נשאר, ואין תקווה, אין כבר למה לחכות. היא כמובן, אחרי זה נאספו סביבה, היא סיפרה ביתר פירוט מה שקרה, ואז היא מספרת שכל הנשים והילדים נלקחו לבורות שהיו לא רחוק מהבורות של הגברים, ושם נדרשו להוריד את הבגדים העליונים, נשאר רק עם הבגדים התחתונים, נעמדו ליד הבורות היו אמורים לירות בהן, ובינתיים הילדים שראו את הדבר הזה התחילו להתרוצץ, וכל השדה התמלא בילדים מתרוצצים, אבל הליטאים השתלטו עליהם, ירו בהם לעיני האימהות, ואז ירו גם באימהות עצמן שעמדו ליד הבורות. מרקה הייתה גם, עמדה שם, ונפלה פנימה. היא נפלה פנימה, אבל לא נפגעה. וכאשר נגמרו היריות והליטאים עזבו את המקום, היא הצליחה לסחול מבין הגופות ולצאת החוצה. ושלא יהיה הדבר מופרך, גם בן דוד של אמי היה לו אותו אירוע בגטו אחר, בגטו קובנה, והוא גם נפל שם לבור עם ההורים שלו, והוא לא נפגע, והוא הצליח לצאת החוצה, וכן, הוא ניצל, והוא אפילו הדליק משואה, לצערנו משואה וירטואלית, כי זה היה בימי הקורונה, ביום השואה ביד ושם, הוא נפטר כבר לפני כמה שנים. אז אלה הם לא דברים מופרכים, זה קרה. אז גם הסיפור של מרקה, אני בטוח שהוא מדויק ביותר מה שהיא סיפרה, והיא יוצאת החוצה והיא פונה אל הכביש, היא פחות או יותר מכירה את המקומות האלה. בלילה היא נמצאת שם בתוך תעלה ליד הדרך, ובבוקר היא מתחילה לצעוד לכיוון טלז, ואז היא פוגשת כל מיני גויים, והם אומרים לה, תשמעי, היהודים שם יש להם גטו חדש, תלכי לשם, וכך היא מגיעה באמת לשער הגטו ופוגשת אותה בת שבע ברקמן ומספרת את הסיפור הזה. התחושות של האנשים לאחר כל הגילויים סיכמה הדסה לוין במשפט אחד, אני אקריא לכם, בגטו אבל כבד מאוד, עתה נוכחו לדעת כי לשווא תייחלנה ותצפנה למחמלי נפשן, בילה מוות לנצח נסתם הגולל. אז כן, היא במילים ספורות ידעה יותר יפה את הדברים. התקנות של הגטו היו מחמירות, בערב היה אסור להדליק אורות, כמו כן היה אסור לצאת החוצה מתוך הגטו בלי רישיון מיוחד, וכן, זה היה כמו בית סוהר אפשר להגיד. בבתים לא היו מיטות,
וגם לא היה עם מה להתכסות, לא היו סדינים, אף אחד לא נשאר לו, כי כבר החליפו את הכל כשהם היו במחנות הקודמים עם האיכרים, וכמובן שהלילות היו כבר קרים אז, אנחנו מדברים כבר על ספטמבר, ומה שנותר לעשות זה לשכב על הרצפה הקרה ולסבול, כן, לנסות לישון, מי שהצליחה לישון. הצפיפות בביתנים הייתה קשה, הגברת טלפיס והבת של אצילי רבינוביץ' הזמינו את בנות ברקמן, 3 בנות ברקמן, להצטרף אליהן לביתן, לבית הזה, והצטרפו פה עוד נשים, אחת מהן הייתה שרה פרידמן, שסיפרתי עליה קודם, עם הביתה שולמית בת ה3, וגם הייתה האחיינית של שרה פרידמן, הייתה רשה לטייץ, שהזכרתי אותה, שהיא שאלה את האמא שלה מה לעשות, אז כל החבורה הזו הייתה בביתן אחד. בנות ברקמן מיד התקשרו לאנשים האלה, והתחילו להרגיש כמו משפחה חדשה, לכן קראתי לכל ההרצאה הזו, משפחות חדשות בגטו נשים בטלס, כי באמת נוצרו כאן משפחות חדשות, איך אומרים, בצוק העיתים, אבל זה מה שקרה. ואת ההוואי בבית הזה תיארה בת שבע ברקמן, ושוב זה קצר אז לא הבאתי את זה, יושבות היינו צפופות וגברת פרידמן הייתה מספרת לנו מהעבר, לא פעם פרצנו בצחוק, לשם הסיפורים המרתקים, וכך עבר עוד יום ועוד לילה. ולעיתים היו הצעירות מתכנסות והיו שרות שירים, ואז הייתה מרקה שלימוביץ' שמצטרפת אליהם, והיא הייתה עולה על כולם בקול שלה, וגברת אלפיס דווקא ניסתה לעודד, הגברת המבוגרת ניסתה לעודד את הצעירות, אמרה שזה מה שצריך, צריך לשיר ולא צריך להיות כל היום ביגון ולפקוד כל הזמן, אבל רשה לטייץ בזיכרונות שלה היא כותבת כך, בדרך כלל השירה נסתיימה בבכי. בעבור השבוע הראשון התחילו לחלק לחם, חילקו בערך 90 עד 100 גרם לחם לאדם, בדרך כלל כמעט כל יום. וזהו, זה כל מה שהיה לארוחה של היום, והדיירות הגטו היו כמובן רעבות מאוד. לכן התירו בסוף לצאת ל30 נשים בכל יום, לצאת בין 4 ל6 בצהריים, אחרי הצהריים לצאת לטלס, אבל מה, השוק כבר היה סגור, החנויות כבר היו סגורות, וכל מה שנותר ל30 אנשים שהורשו לצאת, היה להידפק על דלתות הליטאים ולנסות להחליף איתם משהו תמורת אוכל, מה שעוד נשאר להם, אם בכלל. וכאשר גם הדברים שלא נשארו להם כבר עם מה להחליף, זה פשוט היו משנוררות, תפוח אדמה, או איזה פרוסת לחם, משנוררות מהליטאים. האלה כמובן קיבלו אותם בסבר פנים לא יפות. נתנו להם, אבל כאילו לעגו להם ונהנו מאוד לראות את היהודיות באות אליהם להתחנן לאוכל. זה שמח אותם. כן, אז זה היה, אלה היו התנאים בגטו באותו הזמן. הרעב היה מציק מאוד, ואנשים לא ידעו מה לעשות, אבל למזלן, אז התחילה תקופת הסתיו, תקופת האסיף של תפוחי אדמה, והאיכרים דרשו לידיים עובדות, והם פונים למפקד המחנה, והם מבקשים לאפשר להם לקחת צעירות עובדות כדי לעזור להם במשק הבית שלהם ולאסוף תפוחי אדמה. ההנהלה הנעתרת, היא מאפשרת לכל כפרי כזה לקחת כמה נערות שהוא רוצה, תמורת 3 רובל ליום לנערה. הם גם, התנאי היחיד היה שהם צריכות להחזיר אותם כשיגידו להם להחזיר. אנשים, שלא תחשבו, הם הלכו ברצון, כי זה היה הסיכוי היחיד שלהם לשרוד. הם קיוו שבכפרים, כאשר הן אוספות תפוחי אדמה או עובדות, יימצא משהו לאכול או תקבלנה משהו לאכול יותר מאשר בגטו עצמו. וכך יצאו מאות נערות, יצאו מהגטו לעבודה אצל האיכרים. הם כמובן לא קיבלו כל תמורה כספית, אבל לפחות היה משהו שהיה אפשר לאכול יותר מאשר בגטו. רוב השדות היו רחוקים, ולכן הנערות נשארו כבר לישון במקומות האלה. כמובן שלא נתנו להם לישון בבית, הם ישנו באסמים שסמוכים לבתים של האיכרים. האיכרים גם ניצלו את הנערות האלה לעבודות הקשות ביותר, לא רק לאיסוף תפוחי אדמה, אלא גם לכל מיני עבודות אחרות.
ומצד שני הם גם לא סיפקו להם את התנאים הבסיסיים ביותר לעבודה, וכל הסתיו הן הלכו יחפות, ובבקרים היו קמות כשהמים עוד עם שכבת קרח, והיו צריכות לדרוך שם ולאסוף את תפוחי האדמה כשהן בקושי לובשות משהו, כן? והתנאים זה לא היו מאוד סימפטיים, אבל על אף התנאים הקשים האלה, בכל זאת נחשבו האנשים האלה כבנות מזל, כי אולי יזדמן להם איזה תפוח אדמה או משהו, או שהעיקר יחמול עליהם וייתן להם קצת לאכול, מה שלא היה מצב בגטו עצמו. שם שרר רעב נוראי, ומלבד זאת גם השומרים הליטאים שהיו שיכורים, היו בלילה באים, מאירים על האנשים ומשתעשעים ככה בהצקות לאנשים הישנות. אז זה לא היה מצב סימפטי להישאר בגטו. סיפרתי קודם שהעגלה של המרפאה הגיעה עם הצוות, אז באמת המרפאה קיבלה בית בין 2 קומות, לא גמור, שבתוכו היו כמה חדרים עם מיטות, ואפשר היה לשכן על המיטות האלה את החולים. הצוות הרפואי שהיה בגירול, הוא גם הגיע לגטו טלס, היה בהם דוקטור משה בלט, הוא היה הרופא הראשי, הרופאה דוקטור שפירה, שהזכרתי אותה קודם, והאחות שרה ריטוב, כן, ממשפחת ריטוב, שגם אותה כבר הבאנו עם הציטוטים ממנה. בהמשך הובא מאחת העיירות גם דוקטור קפלן, כך שהצוות רפואי נכבד ושיכול היה לטפל בחולים. כיוון שהרבה נשים היו הרות בגטו, אז ממילא הן יכלו, היו גם לידות ללדת כן, בתוך המרפאה, והיו לידות לא מעטות, אבל לצערנו כל הילודים חיו זמן קצר בלבד, ולאחר מכן הם נפטרו. גם לא מעט מהיולדות לא נשארו בחיים, כמו במקרה של מרים וסרמן, שהזכרתי אותה קודם, שהיא ילדה בריאה בשם מיכל, כן, שימו לב, שם מודרני היום, כן, אבל מיכל גם הייתה אשתו של דוד, אז זה גם ישן וגם מודרני, והיא ילדה, אבל היא קיבלה רעלת, משהו רעלת דם, וכעבור שבועיים היא נפטרה. ושרה לפרידמן, שהייתה מאותה משפחה חדשה עם מרים וסרמן, אז היא לקחה את הגופה של מרים וסרמן וקברה אותה בבית הקברות בטלס, כמובן עם אישורים, זה לא, כן, אי אפשר להבריח כזה דבר. חסיה אורדמן הייתה הבת של המשגיח המוסרי בישיבה, והיא באה מגירול כבר עם ילד בין חודש עד חודשיים, והיא העניקה אותו. לכן היא התנדבה להעניק את מיכל הקטנה, ורש"א לטייס, שגם הייתה מאותה משפחה, היא ועוד כמה אנשים ניסו להשיג אוכל, חמה, חלב, מליטאיות טובות, בשביל המניקה הזו, חסיה אורדמן, כדי שיהיה לה חלב לתת לשני הילדים. שבוע לאחר, ואגב, מי שטיפל במיכל עצמה, אז היה לה סבתא רבא, כן, האמא אומנם נפטרה, אבל הייתה משפחה, והיא גם שיעשה את כולם, כן, בכל זאת, תינוקת, בריאה, וכן, באותו הזמן הייתה בסדר גמור. שבוע לאחר לידת מיכל, נולד ילד גם להדסה לוין, שהבאתי כמה מהציטוטים שלה, מחוסר מזון הוא נפטר כעבור כמה ימים, ועוד לפני שהאמא יצאה בכלל מהמרפאה. היא הכינה לו מצבה, ונערה אדוקה בת 20 בשם גולדה אמלן, שהיא התנדבה לטפל בילדים יתומים, בנים בגטו, היא לקחה את התינוק והיא קברה אותו בבית הקברות בטלס. גם הבן, בן החודש-חודשיים של חסיה אורדמן, זו שהעניקה את שני הילדים, גם הוא בסוף מת, וכך גם עוד תינוקות ואפילו ילדים, וכל זה קרה בשלושת השבועות הראשונים, כן, לקיום הגטו, למעשה עד תחילת החגים, כן, והחגים היו כבר בסוף ספטמבר. עכשיו סיפרתי שאלה עבדו בכפרים, הן נחשבו בנות מזל, אבל בחלוף הזמן הן התחילו גם להבין שהמצב הוא לא מי יודע מה, כי הן באמת נאלצו לעבוד בפרך, לא קיבלו
די אוכל בשביל העבודה הזו, עינו אותם, צחקו להם, והיו גם נערות שנאלצו לחיות עם האיכרים או עם הבנים שלהם. עד כדי כך רבות נמלטו חזרה מהכפרים אל הגטו המורב. עד כדי כך היה המצב. אחד האיכרים העשירים הוא שכר 10 נערות כדי לעבוד. בתום העבודה הוא שחרר 5. כששאלו אותו איפה 5 הנותרות, הוא אמר שהן הועברו לשדה, לחווה של האח שלו שנמצאת לא רחוק מטלס. אבל זמן רב עבר, 5 בחורות האלה לא הופיעו, ואז אחרי שחקרו ודרשו, גילו שהן נאנסו, ואחרי זה נרצחו ברציחות נוראיות. אז ככה זה היה המצב, לא סימפטי, אבל היו גם ליטאים וליטאיות אחרות, שהיו, כן, אפשר להגיד חסידי אומות העולם. רש"א לטייץ, זו שהתייעצה עם האמא שלה, והיא גם עזרה למינקת, אז היא הייתה יוצאת לאישה אחת בשם דומיצלה, שהיא הייתה המטפלת במשפחה שלה, היא טיפלה בה כל השנים, היא 20 שנה הייתה בבית שלהם, והיא באמת נתנה אוכל מדי פעם כמה שהיא יכלה לתת, והייתה מציידת את רש"א לטייץ במזון, והיא הייתה מביאה את המזון הזה עם למינקת או לאחרים. עוד נוכריה שהתגוררה, שממש קרוב מאוד לגטו, הייתה אחת בשם מרצלה, שבעבר שימשה עוזרת בית בבית אחד היהודים, וגם איתה קשרה אותה רש"א לטייץ קשרי ידידות, והייתה מבקרת אצלה בכל יום ויום, והייתה מקבלת חלב בשביל אחד הילדים בגטו. אז כן, הרוב לא היו בסדר, אבל היו מעטים, אפשר לספור אותם כנראה על יד אחת, שבכל זאת עשו מעשה חסד ליהודים. בתוך כל התנאים הקשים האלה שמספר, בכל זאת היו נערות שרצו לקיים תנאים רוחניים בסיסיים. כולן הרי התייתמו אך לפני חודש, חודשיים, מהאבות, מהאימהות, ולא היה מי שיגיד קדיש עליהם. אז הם התארגנו לתפילות שחרית בכל יום, קבוצה של בנות, כדי להגיד קדיש בזמן התפילות. וכך תיארו חנה ורחל פלץ, כן, מהמשפחה עם העגלה, עם הסוס, כך הם תיארו את התפילה הראשונה. לפני העמוד עמדה הנערה ואמרה קדיש בציבור. עמוד זה עמוד התפילה, כן. קדיש זה לא נשכח לעולם, כל ימי חיינו. אבנים היו עשויות לזוע ממקומן, הצעקות קורות הלב יכלו להגיע לשמיים. מי יכול לתאר עצמו עדת נשים הניצבת בבית הכנסת ואומרת קדיש בציבור. כן, אז זה ככה באופן ציורי. גם את הרוח של השבת ניסו איכשהו להחיות בבית המשפחה החדשה הזו, אצל גברת טלפיס. היא הייתה אוספת כל מיני מוצרים שהיו מביאות לבחורות, שהיו חוסכות מפיהן כל מיני מוצרים, והייתה מבשלת את זה לכבוד השבת. בבית ממול היה תנור, וגם הבחורות היו אוספות כל מיני זרדים וכל מיני קרשים, חותכות מהגדר ומביאות ומציתות את התנור הזה, ושם היו מכניסים סיר של אוכל לכבוד שבת, ובשבתות הן היו עושות ארוחה משותפת, והיו אוכלות ביחד ושרות זמירות שבת, מספרות זיכרונות. אז כאן הייתה, אפשר להגיד, שהייתה אווירה שבתית, לפחות בבית הזה. אינני יודע מה היה בבתים אחרים, כי פשוט לא נשארו לנו זיכרונות משם. בראש השנה, הגיע ראש השנה, התקבצו כל הנשים של הגטו לבית הכנסת. היה, כן, גם אפשר להבין מכאן שהיה בית כנסת בתוך בית כנסת מקודם, כן, שהוא נכלל בתוך הגטו. אז התכנסו לתוך הזה, גברים, היו רק 2 הרופאים והיו כמה נערים, והם לא רצו לגשת להיות חזנים. אז מי שניגשה הייתה אותה בחורה אדוקה, גולדה אמלן, שהיא טיפלה ביתומים, והיא קברה גם את התינוק של הדסה לוין. היא ניגשה לעמוד התפילה, ושרה ריטוב כתבה על התפילה הזו בכלל, היא כתבה ביומן שלה, לעולם לא ישכח את התמונה הזאת, את המצב הרוח המדוכא, את כל הקהל הנשיים, 2 הגברים באמצע מאחורי הבמה, המרכינים ראשם, את המלן העומדת על הבמה, העולה על כולם, המשולהבת, הנרגשת בהשתפכות נפשה, וקולה הערב משתפך בחלל בית הכנסת, עולה ויורד ללבות השבורות, ושוב עולה אי שם במרומים. כן, אז זה ככה התיאור של התפילה. למחרת הצטוו כל העיקרים להחזיר את הנשים שעבדו אצלן לגטו, בלי להסביר למה,
הם הביאו אותן, ולכן למחרת, ביום השני של ראש השנה, כל האנשים של טלס, כל נשות טלס, כבר כל נשות הגטו כבר היו במקום, היו בבית הכנסת, והיו כמובן אחוזות בעלה, כי הרגישו שמשהו הולך לקרות, מדוע הביאו אותם, וכמובן שהדבר בא לידי ביטוי מובהק בתפילות שלהם, ואני אביא ציטוט של מלכה גיליס, הן היו משוכנעות שרגע המיטה כבר הגיע, וכך היו כולן בטוחות, וביום ראש השנה זה נשפכו דמעות כמים מעיני האנשים שנותרו בחיים. כולם ביקשו מחילה מהאל, עשו תשובות על העבירות שלא עברו ולא עשו, היה זה יום של חשבון נפש עם מרומים, ורגע של פרידה מהעולם לתמיד. קולם המתוק של, אני מוסיף של גולדה המלן, ותחינתה מהאל, הגירו נערות של דמעות אצל כל הנשים הנוכחות, לאחר התפילה הלכה כל אחת מהנשים לבית החשוך, בהמתנה בכל רגע למוות. אבל המוות עדיין לא הגיע, כי הסתבר שמשהו השתנה, ואנשים יכלו לחזור חזרה לכפריים, וכנראה שהגזרה נדחתה, כן? החורף הלך להתקרב, האסיף של תפוחי אדמה הסתיים, לאנשים כמעט לא נשאר מה לעשות בכפרים, והמצב הזה חיזק את השמועות שכבר התגלגלו, שעומדים לחסל אותן בקרוב, כי כבר אין מה לעשות איתן. דומיצלה, אחת מהאנשים, כן, החסידות, אומות העולם, היא הציעה לקחת את מיכל וסרמן ושהיא תגדל אותה, והיא גם הייתה מוכנה להישבע שהיא בבוא היום היא תמסור את הילדה, לאחר המלחמה היא תמסור אותה לנציגי המשפחה, אבל הסבתא מרת אלפיס היא לא הסכימה, היא אמרה מיכל נולדה כיהודיה והיא תמות כיהודיה. בסדר. טוב, בסוף כל האנשים הבינו שהסוף שלנו הולך לקרב, ולכן הם לא הפסיקו לחפש פתרונות למצב שלהם, לנסות להציל את עצמם ואת הילדים שנותרו, וכתב צבי בריק, הילד אז הוא היה כאן בן 10, וכך הוא כתב, האווירה הייתה של חורבן ממשמש ובא. נשים אחדות ניסו להינצל, לברוח ליערות, להסתתר אצל גויים. הסביבה הייתה עוינת, רוויה בשנאת יהודים. כל אחד היה יכול להזכיר יהודים, והיו מקרים שגויים הכניסו אליהם יהודים בורחים, ואחר כך הרגו אותם במו ידיהם. כן, אז בכל אופן, בתחילת דצמבר נודע לנשים בגטו שיש גטו אחר גדול, שנמצא בערך 70 קילומטר מטלס, בעיר שוול, עיר, כן? ושם יש גטו גדול, לגברים, לנשים, והגטו מתקיים לו, כן? אפשר לחיות שם. ונשים החלו לברוח לשם. כמובן שהם לא סיפרו בכלל, אף אחד לא סיפרה, אפילו לחברה הכי קרובה שלה שהיא הולכת לברוח, כי אחרת זה יכול היה להתגלות, והסוף היה עלול להיות לא טוב. שושנה הורוביץ קיבלה, מביטאי שהגיע אליה, קיבלה מכתב מאחיה שמספר שהוא נמצא בגטו שוול. היא החזירה לו מכתב שהיא מעוניינת להגיע לגטו. ובאמת כעבור זמן, איכשהו היא סדרה עם הליטאי, שהיא תצא מהגטו, תברח מהגטו, והיא עם הבת שלה מצליחות להגיע לגטו שוול. וכך ברחו כמה עשרות נשים מהגטו בטלס, והגיעו, התקבלו בגטו שוול, איכשהו הוכנסו דרך העובדים שעבדו בחוץ, הוכנסו, הוחדרו ככה פנימה, והוגנבו אפשר להגיד, כן. ביום שישי 12 בדצמבר, הגיע לכפרים צו שבו על כל הנשים לחזור, שוב, לחזור הפעם לגטו, כדי להיבדק בדיקות רפואיות. זה כבר נראה חשוד. המטלה הזו הוטלה כמובן על הכפריים, שהם היו צריכים לקחת את הנשים ולהחזיר אותן לגטו בזמן. ואם לא, הם אוימו בעונשים. הבנות גדליה פלס, 3 הבנות, שפר מזלן שהן עבדו אצל מכר של אביהן, מכר טוב שהיה גוי טוב, והוא סיפר להן שלמחרת הוא חייב לקחת אותן, לכן לברוח, תמלטו מכאן כדי שלא יצטרך לקחת אתכם, ואני כבר אסתדר. והן בורחות לכפרי לא הרחק משם, גם איזה פריץ שהיה מכר טוב של אביהן, והוא מסכים לקחת אותם, והוא שם אותם בעליית הגג, והן בינתיים נשארות שם ולא חוזרות למחנה.
הצו הזה הגיע גם לכפרי שהחזיק את משפחת בריק, אתם זוכרים את לאה בריק ואת האחות שלה, שהם צבי בריק הילד, שהם הגיעו אצל כפרי אחד, והם הבינו שהכפרי הזה מחר בבוקר לוקח אותן חזרה למחנה, אין לו ברירה. לכן לאה בריק חיכתה עד הלילה, כשהיא ראתה שבעלי הבית נרדמו, הם יוצאים החוצה בהיחווה ונכנסים ליער, שם הם שומעים קולות רדיפה אחריהם, והם פשוט מרוב פחד, הם מתפצלים לשתי קבוצות ורצים לשני כיוונים מנוגדים. לאה בריק עם שתי בנות שלה, ועם האחיין שלה, הבן של האחות, רצים לכיוון אחד, נתפסים, מוחזרים לטלס. אבל האחות שלה עם שתי בנות משלה, ועם צבי בריק הזה, שהוא היה אחיין, הם בורחים לכיוון אחר, לא מתגלים, ולאט לאט הם מתגלגלים עד שמגיעים לגטו טלס, ואתם רואים, הוא ניצל. אני לא יודע מה קרה עם האחרים, אגב. הגיע שבת חנוכה, 20 בדצמבר, ונפוצה שמועה בגטו, שבקרוב מאוד הולכים לחסל ולירות בנשות הגטו. מלכה גיליס יוצאת מיד מהגטו, הולכת למעבידה שלה, כדי לברר האם נכונות השמועות, וזו הייתה גרמניה אחת. הגרמניה אומרת לה, כולנו נתראה בשמיים. זו הייתה התשובה שלה. מלכה גיליס הבינה את הדבר, היא חזרה לגטו, סיפרה לכל האנשים שבאמת השמועות נכונות, וכנראה שעומדים לרצוח אותם בתוך זמן קצר. באותו הזמן היו בגטו 500 נשים, כשעוד 220 בכלל עבדו אצל כפריים, והם בכלל לא הגיעו לגטו, הם בכלל לא מתקופת גרול, הם התיישבו בכפרים וישבו שם, ולא חזרו, בכלל לא היו קשורות לגטו. ועכשיו הגיעה פקודה לכל הכפריים האלה להחזיר אותן חזרה, והן מועלות על עגלות ומוחזרות בכוח, גם כאלה שרצו לברוח, הן מוחזרות, אפילו נקשרות, נעקדות לעגלות כדי שלא תברחנה, והן צעקות וצוחות ובוכות, אבל הן מוחזרות חזרה לטלס. ואת התחושות לא כתבה, היא העידה, מלכה גיליס, ככה היא כותבת, הבעלה הייתה נוראית, אנשים ראו כיצד המוות קרב לו בכל רגע יותר ויותר. רבות השתגעו, אמהות רבות חנקו במאור ידיהן את ילדיהן כדי שילדים לא ייאלצו להירצח בידי הגזלנים או להיקבר חיים. אנשים המולדות ראו שאין תקווה להינצל, הן צעקו צעקות קורות לב וביקשו מהרוצחים שיתנו להם לצאת מהגטו. אך הרוצחים בנהר הבא צחקו והתבטחו. אנשים התרוצצו בידיים פשוטות, בעיניים מזוגגות אל עבר השמיים, שהיו אטומים לבכיין ולתחינתן, כן, וכבר הבינו שאין מה לעשות. ומגיע מחרת, יום שני, 22 בדצמבר, לפנות ערב, מעלים ליטאים חמושים, קבוצה של נשים, וכולל נשים עם ילדים, לעגלות, ולוקחים אותם ליער ריין, לא הרחק מהמקום שבו היו הבורות של הגברים. ואת הנשים האלה מכריחים להתפשט לגמרי, והן צריכות לעמוד שם בקור העז של דצמבר, כן, סוף דצמבר, לחכות עד שהליטאים יתארגנו. אבל הליטאים, אמרתי גרמנים, הליטאים התארגנו, הליטאים עשו את מלאכתם בקצב שלהם, הם שום דבר לא דחוף להם. אגב, גרמנים לא נראו בכלל בסביבה, רק ליטאים. כן, היום הם מכחישים, אנחנו, אבל זה הם עשו את העבודה. הזכרתי בנות גדליה פלס שהתחבאו אצל פריץ אחד בעליית הגג. זה היה מקום שהיה לא רחוק מיער ריין, ובעודן שכבות בעליית הגג הן פתאום שומעות יריות, הן מבינות כבר במה המדובר, וכך הן כותבות לאחר מכן בזיכרונות, ידענו כי לנו ממתין אותו הגורל. ובאמת אנשים בגטו הבינו שזהו, אפסו הסיכויים, והם פשוט חיכו שיבואו, ייקחו אותם ויהרגו אותם. הרצח של אנשים והילדים מסתיים ביום שלישי, 23 בדצמבר, ומה שהתרחש לאחר מכן כתבה מלכה גיליס, בזה אני מסיים. מיד התחילו הרוצחים הליטאים להכין את החג הגדול והשמח, שמח כליד, יום הולדתו של היהודי יהושע הנוצרי. את החג חגגו הרוצחים בשתייה רבה, יין, ליקר ומוזיקה. הרוצחים הליטאים התלזאים התפטרו מהיהודים לעולמים. תראו את הסרקזם שלה.
הם חוגגים את יום הולדתו, כן, זה חג המולד, כן, בליטאי זה כלל, חוגגים את יום הולדתו של היהודי, ישוע הנוצרי, ובמה הם מתפארים? שהם התפטרו מהיהודים לעולמים. זהו, זה הסוף של חבל, כן, זה הסוף, סוף עצוב, אבל בכל זאת, כמו שאתם יכולים לראות, היו כמה ניצולות ונעלו את זה על הכתב, וככה אנחנו יכולים לדעת מה היה שם. אני סיימתי, תודה רבה.